תביני הכי טוב את האחד. את יודעת את זה? כי אם תשכחי את הכל, אז מה יישאר? יישאר רק דבר אחד, נכון? אז תהיי באחדות. ראית? זה אולי יש יחס הפוך אפילו. יכול להיות שכשאת זוכרת יותר נפרדות, את גם פחות מבינה את האחדות. אפשר לצאת את זה פה. עכשיו, השאלה נשאלת היא, אז במי תלוי מה אני מבינה? אז התשובה היא, תלוי מי את. אם את זה האחדות, אז זה לא משנה במי תלוי מה את מבינה, זה לא משנה מה את מבינה, זה הכל אחד. אז אין שאלה במי תלוי מה אני מבינה. אם את זה... עכשיו, אם את זה התודעה שלך, אז יש לנו פה שתי אפשרויות. מהצד שהכל כרצונך כאלוהים, שאלוהים יצר את הרצון של עצמו, אז באח זה תלוי. מהצד שהרצון של אלוהים נוצר מעצמו נגד רצונו, אז זה לא תלוי באף אחד. ומהצד שאת גם וגם, זה תלוי גם וגם. תבינה? זאת פעם תלוי בארבע אלה. כאילו, ככל שתביני יותר טוב שזה, כאילו, החוויה שאת חווה את השאלה עצמה, היא עצמה תלויה בהבנה שלך. כאילו, אם את מבינה שזה אחד, את לא חווה את השאלה. אם את מבינה שהכל נוצר מעצמו נגד רצונו של אלוהים, אז אין לנו פתרון. אם אנחנו מבינים שזה הכל כרצונו של אלוהים, אז הכל זה עכשיו, אז כל מה ש, אז הכל מה שקורה זה מה שאת רוצה. תלוי עוד פעם, עם מי את בתוך הארבע. זאת התשובה. את הנושא הזה הבנו? אז אתם סיכו, מה אתה הבנת? לגבי השאלה, האם התחושות הרגשיות, האם הן משפיעות על ה... על ה... האם הן תלויות בגוף או לא? מה הבנו? שזה עניין של הזדהות. עניין של הזדהות. אבל שאני בפלישים, יותר מזדהים בגוף. כנראה, כן. עכשיו, ומה עוד הסברנו? אבל השאלה היה מה נעשה עכשיו. זאת אומרת, אבל גם בן אדם שמזדהה עם הגוף, גם הוא... הרבה פעמים יגיד, אני מוכן להיות חולה עד סוף חיי אם אני אהיה מאושר עד סוף חיי. גם כשאתה מזדהה עם הגוף, אתה עדיין מזדהה יותר עם הנפש, כי הוא אומר לך, תקשיב, מה אתה רוצה? נותן לך שתי אפשרויות. אהבה לנצח, או בתמורה זה גוף סובל, או גוף בריא והנפש סובלת. מה היית לוקח? את הנפש, נכון? זאת אומרת שגם כשאתה מזדהה עם הגוף, עדיין אתה מזדהה יותר עם הנפש. סתם, שתזכור ושאיר לך את זה בממורי. למה? אם עכשיו אומרים לך, מה אתה רוצה? אין לי, אם הגוף חולה, אז אני לא... נגיד שאתה מחפש אהבה. אומרים לך, אהבה, ויחב לך הרגל, או לא יחב לך הרגל, ואין אהבה, מה אתה לוקח? בתיאוריה כן. מה בתיאוריה? מה? אתה אומר כן, כי זה ממלא אותי מבפנים. הגוף בסדר, ושני יהודים, שאם יש לך אהבה, אז פחות כואב לך הגוף. אם כואב לך הגוף, זה לא צריך לקיים לך אהבה. כי אתה עדיין רוצה יותר את האהבה הפנימית, מאשר את ה... בן אדם בלי ביטחון עצמי, ובלי זה יהיה מוכן גם להיות נכה אם תיתן לו את הביטחון עצמי. אני מוכן להיות נכה ולשב את כיסא גלגלים, אם תיתן לי בתמורה ביטחון עצמי ושמחת חיים. כי זה רק טריגר. הגוף, הרכוש הוא טריגר, והגוף הוא טריגר, והתודעה היא טריגר. זה הכל טריגרים ליחס לראשון. ובסוף, איך תחליט אם לקחת את האומגה 3 הזה או לא? לפי כמה שאתה מזדהה. לפי כמה שזה חשוב לך. תראה, אם לא הייתה לך בעיה של משאבים, לא היית שואל, נכון? לא. אם לא היה לימיט... איזה משאבים? משאבים לקחת, מה בעיה? לא, משאבי, זה יכול להיות משאבי זמן, משאבי כסף, משאבי לא משנה. לא, אבל סתם. אם לא היית מוגבל... מבחינת אם... אבל אין דבר כזה סתם, אז מה אם זה סתם? תראה, אם מבחינתך אם זה בעל... אבל זה גם סתם אולי לאכול. תראה, אם אתה רוצה לדעת את החשיבות של הדבר, החשיבות של הדבר, זה לפי כמה שאתה מזדהה עם הגוף. ואם אתה רוצה לדעת אם לקחת את זה או לא, ויש לך משאבים מוגבלים, נגיד, אז אתה בודק, מה חשוב לך עכשיו? לא משנה, אבל אם אתה... המוח שלך לקלוט יותר. אם משיש לך דרך גלים. אבל תהיה יותר בריא. מי יודע, מי יודע. אבל תהיה יותר בריא. אה? אבל תהיה יותר בריא. טוב, אוקיי, מה אתה רצית לשאול? הוא רוצה לשאול. בהקשר הזה? אני רוצה להסבך את הסיפור, אבל כדי להמשיך למסע. תסבך, תסבך. מה? פה נסתדר. מה? אז בואו נסמין, בואו נסמין. אם בפוקוס של נתתם, אני אומר את זה בהשוואה... דבר איתי, דבר אתה, עליי. בהשוואה למה שאני מבין לי זה אוכל, אתם נתתם את הפוקוס בכלל על ההזדהות עם החוויה של הגוף, אבל יש משהו אחר שלפחות אני חושב לי שההתמוקדות בו החשובה, שיש לאוכל... השפעה על התפקוד של הגוף שלנו. כאשר התפקוד הזה נפגע, אז ברמה מסוימת, זאת אומרת, זה לא שאוכל ייתן לך את האור של הילה, אבל ברמה מסוימת התפקוד של הגוף נפגע, הוא מערער על
האיזון שלנו, ואז גם... מי זה שלנו? האיזון שלנו של מי? של הנפש. כן, ואז גם... נכון, זה הכל תלוי, אבל אם יש המסדר... אז המסך הם מוטרז, זאת אומרת, המסך הם לא כל כך... אתה לא יכול כאילו לחשוב... כשאתה אומר אתה לא יכול, תגיד אני יכול, תגיד על עצמך. לא, לא, אתה חייב לדייק. אני לא מתכסה לך. לא, לא, תקשיב, תקשיב, תקשיב. אתה אמרת, כשהגוף נפגע, אז אתה לא יכול להתרכז במשהו כזה, נכון? אני אומר שה... כל מה שאני בא להגיד, שתדבר בשם עצמך, מה אני מתכוון לומר? רגע, לא, רגע, לא, אני רוצה לחזק, רגע, אני רוצה להגיד. אז שמי אני מדבר? לא, אני רוצה, לא, בדיבור, לא, ברור שאתה מדבר בשם עצמך, אבל בדיבור, כשאתה אומר, תגיד, כשאני חולה, תגיד, כשאני חולה, אז אני לא יכול להתרכז. אז המוח שלי מוטרד. אל תגיד אתה, אולי כשאני חולה אני יותר מרוכז. אני, אולי כשאני חולה יותר מרוכז. מה אתה יודע? לא, כי אתה מגבלת את זה כלימית, אתה צמצמת, אתה אמרת כשככה, אז ככה. אבל אתה יודע את זה מניסיונך האישי. אני כדיסקוטט כבר לא. זה לא, אבל אתה אמרת, אתה, אתה כאילו דיברת באופן כללי, לא צריך לדייק בדיבור. לא, זה ברור, אני אבל רוצה שנייה, אבל כשאתה מתאר מצב, כשאתה מתאר מצב, צריך לתאר אותו בצורה מדויקת. כשאנשים לא ידענו. תקשיב, לא, אני רוצה להסביר. אני מבין מה דבר. סליחה. כשאתה מתאר מצב, אם רוצים להגיע לחקר האמת, צריך לתאר את העובדות בצורה מדויקת. עכשיו, שנייה, אני רוצה להסביר. כשמישהו אומר, כשקורה לך ככה, אז אתה ככה, הוא בעצם מדבר בצורה כללית. הוא אומר, זה החוק של החיים. אם אתה, יכניסו לך את היד לאש, אז אתה תשרף. הוא בעצם אומר את זה בצורה של חוק. עכשיו, זה, יכול להיות שזה נכון, אבל כשאתה מדבר פה, אתה מדבר בעניין אינדיבידואלי. תגיד, כשאני ככה, אז אני ככה. כי אל תדבר את זה בצורה של כשככה, אז אתה ככה. כי אתה ככה, זה כבר אמרת שכולנו ככה. אתה מבין מה אני מתכוון? כאילו תזכור שכל מה ש... אני לא אמרתי שהתכוונת. אמרתי שבדיבור... אני אסביר לך למה. כי הדיבור מצטייר בצורה מסוימת. ולדעתי אתה גם איכשהו קצת התכוונת, כי עובדה בחרת להשתמש במילה הזאת. שאמרת, כשאדם סובל בגוף, אמרת, אם אתה סובל בגוף, אז אתה לא יכול להתרכז. ויש שם התכוונת על עצמך, נגיד. אבל בדיבור צריך לדייק, כדי שיהיה מדויק. עכשיו תמשיך. זה, הבנתם את הנקודה? כשמישהו מתאר עובדה, אומר שככה, אז אתה ככה. עכשיו, לא שהוא התכוון אליי, אבל הוא הציג את זה כאילו כעובדה. אבל מי אמרנו את זה לכם? אוקיי, תמשיך. אז מה אתה אומר? שכשהגוף פגוע, אז אתה קשה לך להתרכז. אז אמרת, אז המוח תמוד. שההשפעה של ה... של איזה אוכל אנחנו נכנסים לגוף שלנו ובאיזה כמות משפיעה על התפקוד של הנפש, של התפקוד, התפקוד של הנפש. והדבר משפיע על הכל. על כל מה שאמרת, זה נכון? מי שנתן לי לאכול דבר. אבל אם אתה מזדהה עם הנפש, רגע, מי שנתן לי פעם אחת, אז בואו לא ניתן לבן אדם לאכול מלך, כי זה לא אוכל, אבל אני פעם אחת לאכול חיל, והייתי בטוח שאני הולך מאוד מאוד ליהנות. כי חיבל בשבילי זה היה משהו שתראים מורבים, והכל סבבה בגלל. ואכלתי את זה, מאוד נהנית, יש לזה נרקה מאוד מאוד מוזר, ואתה איך זה מעניין. לא, לא, זה הסיבה. בגלל של שעתיים, הגוף שלי רצה להוקיע את ה... את החוויה. את החוויה מהגוף, זה היה היום ונורא. עד כאן אנחנו מסכימים. ברמה שכאילו התחלתי איך להקיד זה, כי לא יכולתי לסבול את החום שזה יצא, את תחושות הלא נורמליות שזה יצא. אז. אז מה זה אומר? זה אותו דוגמה, כלומר. אני מסכים איתך, זה לא סותר שום דבר ממה שאמרתי. ברור, זה רק מחזק, נותן את זה. יש מלא אנשים, יש מלא אנשים ביהדות, שכשהם קפצו לאש ונשרפו, הם חוו את החוויה הרוחנית שמלא אנשים מקנים בהם, שאמרו על וי שאני הייתי מת על קידוש השם כמו. כן. כי הוא הגיע לעוצמה רוחנית כל כך גדולה של מסירות ודבקות ומשמעות, שזה היה לו שווה את הכאב. כמו הג'יהאד. לא, כן, אני אומר לא, אבל בוא נגיד שזה נגיד מוות איתי, לא, לא, נגיד שבג'יהאד הוא נגיד לא חווה בו זמנית את זה. יש מלא אנשים דתיים ורוחניים שלמען המשמעות, הכאב פיזי הוא שווה להם תמורת המשמעות הרוחנית שהם חווים. יש להם בעצמאות אם אני תוכנית. נכון, נכון, נכון. שאתה מסגף את עצמך, נגיד אנשים דתיים נגיד, שהם צמים, נגיד לדוגמה, הרבה פעמים, אז ככל שהצום נהיה יותר קשה, ממש הגוף שלהם גמור, אבל הוא חווה כזה מתיקות, כזה הוא חווה שהוא מלאך, שהוא מחובר לאלוהים. עכשיו זה נכון, השאלה היא, אבל זה תלוי בבחירה שלך, איך אתה מסתכל על הדברים. אני מסכים עם מה שאמרת, אבל עוד פעם, זה תלוי במשמעויות שאתה נותן לדבר.
אם לדוגמה נגיד אתה, נגיד יש לך אהבה, ונגיד כואב לך הגוף למען האהבה שלך, אפילו אתה חווה את הכאב כדבר כיף. אתה אומר, אתה כאילו חווה את זה כסוג של ביטוי של אהבה. אתה מבין מה אני מתכוון? אני חושבת שאולי אני רוצה להגיד משהו אחר. לא, לא. אוקיי. לא, אם את חושבת שיש שאלה אחרת, תשאלי אותה, לא משנה. לא, אני חושבת שהבנתי ממנו שהוא רוצה לשאול משהו אחר. אפשר לנסות להגיד מה. אם את חושבת שיש שאלה אחרת, אז תשאלי אותה. לא, אני רוצה להגיד מה שהבנתי ממנו, כאילו... אוקיי. אני חושבת שהוא שאל אם בעצם לאוכל יש יכולת השפעה לתודעה. אז הסברנו. גם אם כן וגם אם לא, זה לא עוזר לנו בשום דבר, כי גם אם תזדהי רק עם התודעה שלך, זה עדיין לא פתר שום בעיה. זה לא הבנת את הבסיס הזה. אם עכשיו אין לך גוף, יש רק תודעה, מה, המצב מושלם? אפילו יותר גרוע. אפילו המצב יותר גרוע, למה יותר גרוע? אם יש לך גוף, עוד הגוף מסיח את דעתך. נגיד שבן אדם מדוכא שהוא לא יודע מה משמעות החיים, למה הוא לא חווה את, את הדיכאון הגדול? כי עוד הגוף מעסיק אותו, לך תאכל, לך תשתה, כואב לי, אכלו לי, שתו לי. אבל אם אתה תהיה בריא, אתה יכול להיות בדיכאון עוד יותר גדול מזה שאתה לא יודע מה משמעות החיים. כי עכשיו הגוף לא מפריע לך יותר, זהו. לא בריאות על התודעה. כולכם יודעים את זה שהרבה פעמים כשהגוף בריא, אז פתאום הרקנות הפנימית הנפשית עולה גודלת. כשיש כסף כאילו ממש, ארגזים של כסף, כאילו בהוליווד, במה יש לנו את החיים כביכול. אז הרקנות עוד יותר גודלת. אז עוד פתאום לוקחים סמים ואלכוהול ועושים כל מיני דברים מטורפים, ואתה אומר, מה אתה עושה את זה בכלל? אליעד, למה אתה משפיע על הבריאות? רגע, אני קודם כל רציתי להגיד שלפעמים כשהגוף בריא, אז הנפש עוד יותר סובלת, כי הגוף עוד עושה לך הסחת הדעת. תראה, נגיד שבן אדם כואב לו הגוף, הרבה פעמים הוא הולך לעבוד והוא לא מרגיש את הכאבים של הגוף. זאת אומרת, הרכוש מסיח את דעתו מהגוף. אבל לפעמים כשהגוף שלך, כשהנפש כואבת, מי מסיח את דעתו? הגוף והרכוש. נגיד שבן אדם בדיכאון וכואב לו הרגל, אז הוא בכלל, אז הוא הולך לעבוד ועוד יותר שוקע בזה. זאת אומרת שלפעמים אם אין לך בעיות עבודה ואם אין לך בעיות בריאות, אז אתה בדיכאון עוד יותר גדול מהבעיות הנפשיות.